שלום, היום נלמד רפאנו השם ונרפא, ואחר כך חבושה. אנחנו גם נתרגל קצת מלעיל ומלרע כמו שלמדנו בברכה הקודמת, וכדי שיהיה יותר מובן. ובכן, רפאנו השם, האם התאמה על האלף או על הנו? האם אנחנו אומרים רפאנו או רפאנו? כמובן שאומרים רפאנו, ולכן התאמה היא על האלף, וזה מלעיל רפאנו השם ונרפא. האם אנחנו אומרים ונרפא או ונרפא? מכיוון שאנחנו אומרים ונרפא, אז התאמה היא על הפה, אז לכן זה התאמה מלרע. עכשיו מילה הושיענו. האם אנחנו אומרים הושיענו או הושיענו? התאמה על העין, לכן זה מלעיל. ונבשע. האם אנחנו אומרים ונבשע או ונבשע? לכן זה ונבשע, סופה מלעיל. כי תהילתנו אתה, תהילתנו, האם אנחנו אומרים תהילתנו או תהילתנו? לכן התאמה על התו זה שוב מלעיל, אתה, וגם פה כמובן זה מלעיל. והעלה, האם אנחנו אומרים והעלה או והעלה? מכמה שאנחנו אומרים והעלה, לכן זה במלרע ארוחה, ארוחה זה רפואה. האם אנחנו אומרים ארוחה או ארוחה? כיוון שאנחנו אומרים ארוחה, וזה במלרע, ומרפא. האם אנחנו אומרים ומרפא, או אומרים ומרפא, כיוון שאומרים ומרפא, לכן זה יהיה במלרע, לכל תחלואנו. קודם כל יש לנו מקף עליון, לכל תחלואנו, וזה מילה אחת. האם אנחנו אומרים בכל תחלואנו, או לכל תחלואנו, מכיוון שהתאמה היא על האלף, אז זה במלעיל, סליחה. ולכל מכאובנו, גם פה יש לנו מקף עליון, ולכל מכאובנו, האם אנחנו אומרים ולכל מכאובנו, או לכל מכאובנו, התאמה על הבית, בית זה מלעיל, זה העברה שלפני האחרונה. ולכל מכותנו, האם אנחנו אומרים לכל מכותנו, או לכל מכותנו, התאמה על התף, לכן גם פה זה רק במלעיל. כי אל רופא, האם המילה רופא זה במלעיל ומלרע, האם אנחנו אומרים כאל רופא אתה או כאל רופא? מכיוון התאמה אל הפה, זה במלרע, כאל רופא רחמן אתה. האם אומרים רחמן אתה או רחמן? כיוון שאומרים רחמן, אז זה יהיה במלרע. ונאמן, אומרים ונאמן או ונאמן, העברה האחרונה, לכן זה מלרע. ונאמן אתה, יש לנו פה מדג על האלף, אומר טוב, תעצרו פה, אתה, לכן לא אומרים כונאמן אתה, כי אי אפשר להגיד אתה, כי יש לנו שם מתג, לכן זה במלעיל, על התאמה על האלף. האם אנחנו אומרים ברוך אתה או ברוך אתה? צריך להגיד ברוך אתה, לא אומרים ברוך אתה. לכן זה מלרע, ברוך אתה, גם פה אתה זה דווקא יהיה גם מלרע. לא אומרים ברוך אתה, אלא ברוך אתה, השם, רופא. לא אומרים רופא, אלא רופא, אז זה מלרע. חולה, לא אומרים חולה, אלא חולה, עמו ישראל. רפאנו אדוני ונרפא, הושיענו ונבשע כי תהילתנו אתה, והעלה ארוחה ומרפא לכל תחלואנו, ולכל מכאובנו, ולכל מכותנו, כי אל רופא רחמן ונאמן אתה. ברוך אתה השם, רופא חולה עמו ישראל.